טוב, אני רוצה לפתור כאן תרגיל, שהוא תרגיל קצת יותר מסובך מהתרגילים שפתרתי קודם. מן הסתם הייתם צריכים לפתור עוד תרגילים בעצמכם ולהיות כבר מיומנים בפתרון בעיות פשוטות, ואני רוצה לפתור תרגיל שהוא ברמה קצת יותר מסובכת, והוא בהחלט ברמה של בחינת בגרות. יש כאן איזושהי בעיה מילולית שאומרת ככה: משה קנה 2 עפרונות ו3 מחקים בסכום 19 ש"ח. רן קנה 4 עפרונות ו2 מחקים בסכום של 26 ש"ח. וגדי קנה 3 עפרונות ו5 מחקים, אבל לא אומרים לנו איזה סכום הוא שילם. שואלים אותנו את השאלה הזאת: כמה שילם גדי? עכשיו השאלה הזאת זו שאלה שקצת מתחכמים, כי הרי אפשר להגיד פשוט מה המספר כמה עולה עיפרון וכמה עולה מחק, כן? כמה עולה עיפרון וכמה עולה מחק, ומיד אני אדע כמה גדי שילם. אבל לא נתנו לנו את זה, נתנו לנו איזה מין נתונים עקיפים כאלה שמקשים עלינו את החיים. אבל בהחלט אני מבין שאם הייתי יודע כמה עולה עיפרון וכמה עולה מחק, אז הייתי פותר את השאלה הזאת אפילו מאוד מאוד בקלות. אז אני פשוט אגדיר את הנעלמים שלי ככאלה, שאני רואה כזה דבר. כן, אני פשוט אכתוב ש-X נגיד, הוא יהיה מחיר עיפרון. בסדר? מחיר עיפרון. עיפרון. כן, אני צריך להוסיף כאן י' אולי. כן? ו-Y הוא פשוט מחיר של מחק. מחק. אז אם מחיר עיפרון הוא X, עיפרון אחד עולה X שקלים, אז 2 עפרונות עולים 2X, ו4 עפרונות עולים 4X, ו3 עפרונות עולים 3X, כנ"ל אותו דבר לגבי מוחקים. זאת אומרת, אם מחיר מחק הוא Y, אז 3 מחקים עולים 3Y, 2 מחקים 2Y, ו5 מחקים, 5 מחקים עולים 5Y שקלים. כן? עכשיו, כל הנתונים כאן הם די מבולבלים, זאת אומרת, קשה להבין מהשאלה באמת איך להוציא את התשובה. במקרה כזה אני פשוט אבנה טבלה, ואני אבנה טבלה שיש בה, כבר אני רואה שיהיה בה כנראה, חוץ מכותרות, יהיה בה 3 שורות. למה 3 שורות? כי יש לי 3 ילדים שרכשו עפרונות ומוחקים. רכשו מכשירי כתיבה. כן? אז בואו נתחיל בטבלה. יהיה לי כאן שורה ראשונה. למעשה זה שורה ראשונה. כן, עכשיו, שנייה עבור רן, ושלישית עבור גדי. ואני אנסה לתאר איזה מין עסקאות החבר'ה הנחמדים האלה עשו. אז רק בזריזות תנו לי רק לסיים כאן, כן? אתם פשוט ביד חופשית צריכים לעשות את הטבלה הזאת, לא עם יותר מדי סרגלים ולא עם דייקנות יתרה, אלא פשוט, אבל שיהיה באופן ברור מה הטבלה הזאת אומרת. כי יש לי כאן טבלה עבור, נניח עפרונות, כן? עפרונות, מחקים, וסך הכל תשלום. עכשיו, כשאני אומר כאן עפרונות, אני מתכוון לתשלום עפרונות, כן? וכאן תשלום מחקים. כן? לא כמה עפרונות. כי אני יודע מה המחיר של עיפרון עכשיו, או לפחות אני חושב שאני יודע. המחיר של עיפרון זה X, והמחיר של מחק זה Y. ובואו נסתכל מה עשה כאן משה. כן? משה הוא קנה 2 עפרונות, זה 2X, הוא שילם עליהם 2X על 2 העפרונות האלה, כן? וקנה 3 מחקים, כן? עליהם הוא שילם 3Y. בסך הכל שילם 19 שקל. בסדר? פשוט אני לוקח את מה שאני יודע ומכניס לטבלה.
בואו נראה מה קרה עם רן. רן כאן קנה 4 עפרונות ושני מחקים. שילם בסך הכל 26. וגדי, בואו נראה מה קרה עם גדי, הוא קנה 3 עפרונות ו5 מחקים, והבעיה היא שהדבר הזה נשאר פתוח. אני אפילו ארשום כאן איזה סימן שאלה קטן בצד. אני לא יודע מה הוא שילם. שואלים אותי כמה הוא שילם. בואו נזיז רגע את הטבלה הזאת הצידה כדי שיהיה לנו קצת מקום יותר. כן. אני יכול לראות שהטבלה הזאת קצת סדרה לי את העניינים. אני גם אקציב אותה קצת. בסדר? כדי ששוב יהיה לי קצת יותר מקום. כן. ואני מסתכל, אני רואה מה בעצם עשה כאן משה. זאת אומרת, הוא קנה עפרונות ומחקים, וזה שילם על זה 19 שקל. אז אני יודע ששני X, כן? בתוך השורה הזאת אני יכול להוציא איזה משוואה. ועוד 3Y שווה ל-19. כן? אותו דבר עם רן. אני יודע ש-4X ועוד 2Y שווה ל-26. אני מסתכל רגע על המשוואות האלה, ואני רואה שיש לי כאן מערכת משוואות עם שני נעלמים, שתי משוואות עם שני נעלמים, וזה דבר שאני כבר יודע איך לפתור, ואני אפילו יודע איך אני אפתור את זה. אני רואה שכדאי לי לפתור את זה בשיטת, אני חושב ששיטת השוואת המקדמים היא שיטה טובה, כי אפשר לחלק פה את המשוואה הזאת לשניים בשני אגפים, ולקבל כאן מיד 2x פה בזה, או להכפיל את המשוואה הזאת בשתיים. אני מעדיף לחלק, כי זה יוצא פשוט מספרים יותר קטנים. אז את המשוואה הראשונה אני פשוט רושם שוב למען הסדר הטוב. כן? למען הסדר הטוב אני רושם את המשוואה הראשונה. את המשוואה השנייה אני מחלק את שני אגפים בשתיים, כל אחד. כן? אז זה 2x, נכון? וכאן ועוד y, זה שווה ל-26. סליחה, הייתי צריך לחלק ב-2, ולכן 26 לחלק ל-2 זה שווה ל-13. צריך לזכור, לא להתבלבל. זאת אומרת, לחלק תמיד את שני אגפים. חילקתי את אגף שמאל ב-2, אני מחלק את אגף ימין. ולחלק את אגף שמאל ב-2, המשמעות היא לחלק כל איבר ואיבר ב-2. וצריך לזכור שהדבר הזה עדיין נשאר מערכת. שיש לי מין כאלה מקדמים שווים, מה כדאי לי לעשות? תמיד פחות. אני גם יודע את זה, כן? כדאי להפחית פשוט את אגף שמאל מאגף שמאל ואגף ימין מאגף ימין. ואפשר לראות ש2x פחות 2x זה לא נשאר כאן x'ים, זה 0. ו3y פחות y זה 2y. 2y וזה שווה ל-6. בסדר? אז y שווה ל-3. מחלקים את מעבירים את השניים אגף, יוצא 6 חלקי 2 וזה יוצא 3. עדיין אני צריך למצוא את x. איך אני אמצא את x? אני אציב את זה פשוט באחת המשוואות האלה. ואני חושב שבמשוואה הזאת זה הכי נוח. כי אני רואה כאן שאם אני אציב את זה פה, כן? אני אקבל את המשוואה הבאה. אני פשוט אשתמש כאן במקום. 2x, כן? פלוס 3 שווה ל-13, והמשמעות היא מיד ש2x שווה ל-10, וזה אומר ש-x שווה ל-5. מצוין, אז מצאתי כאן, בואו נרשום את הפתרון. עכשיו צריך כאן להיזהר, הרבה פעמים יש תלמידים שיוצרים כאן, ולכן אני אומר, יש לכם פתרון, אז רגע, תבדקו רגע בשאלה מה בעצם חיפשו. אז אני רואה שאני לא עניתי על השאלה בכלל. אבל אני רואה שיש לי כאן בסך הכל שני מספרים שמאוד מאוד עוזרים לי. זאת אומרת, אמרתי שאם אני אדע מה המחיר של מחק, מה המחיר של עיפרון, אז אני אדע מה לעשות. ואני יכול לראות כאן שגדי שילם, מה שהוא שילם זה פשוט 3x
ועוד 5y. זה מה שגדי שילם. זה שווה ל3 כפול 5 ועוד 5 כפול 3. כן, כי x הוא פשוט 5 ו-y הוא פשוט 3, והדבר הזה זה פשוט 15 ועוד 15, וזה שווה ל-30. זה שזה יצא ככה קצת סימטרי כזה, זה במקרה, זה לא חייב להיות ככה. ואני רואה שהפתרון פה, ואני ארשום אותו בצבע אחר במקרה, הוא 30. ועכשיו אני בודק האם באמת פתרתי את השאלה. והשאלה היא כמה שילם גדי. אז התשובה היא 30 ש"ח. ואני באמת פתרתי את השאלה. בסדר? וכדאי לרשום במילים באיזשהו מקום. גדי שילם 30 ש"ח. זו שאלה בהחלט יפה ובהחלט בבחינה של, בהחלט ברמה של בגרות מתוך שאלון 801. אז אנחנו נתראה בתרגול הבא ואני אעשה עוד תרגילים בנושא הזה של בעיות מילוליות.